בוקר טוב לכולם, שני של פרשת בשלח המדהימה, עוד רגע מגיעים לשירת הים, אבל בעצם אנחנו שמים לב שלא שמענו את עם ישראל מרגע היציאה מתתוו בניסן, שבוע שלם, עד כף א' בניסן, הם הולכים במדבר, הקדוש ברוך הוא מסובב אותם, והם לא אומרים שום דבר, עד שפה, בשני שלנו, פתאום אנחנו שומעים את עם ישראל אומר, אבל לא אומר שירה, אומר תלונה. עם ישראל בא ואומר אל משה, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? הדיבור הראשון של עם ישראל הוא דיבור מאוד מאוד קשה, אפילו מאוד, מאוד ציני. זהו, זה מה שעשית לנו משה, אין קברים במצרים שלקחת אותנו למות במדבר? עם ישראל לא מסוגל להגיד שירה. למה הוא לא מסוגל להגיד שירה? למה השירה שעוד רגע תגיע אחרי קריאת ים סוף תהיה כל כך טבעית וכל כך פורצת, ובשלב הזה יש רק תלונות? אולי אפשר לומר שההבדל הגדול בין יציאת מצרים של תתוו להמשך שביעי של פסח כף א', זה שביציאת מצרים הראשונה הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים. זה היה ממש ממתת שערי טומאה, זה עוד לא היה שלהם. הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים. בכף א', בשביעי של פסח, אחרי קריאת ים סוף, זה כבר תהיה יציאת מצרים שלהם. הם יקפצו אל הים, הם יצטרכו להאמין במשה, והשם ובמשה עבדו. ואז, כשכבר היציאה ממצרים לא תהיה של הקדוש ברוך הוא, אלא היציאה ממצרים גם תהיה שלהם, אז הם יוכלו לומר שירה, והתלונה תהפוך להיות שירת אמונה גדולה.